מדפסת תעשייתית שפיתחנו, שמיועדת להחליף משחטה. לשאלתך לפני כן, פה אנחנו טוענים את המדפסת הזו בתאי גזע, שאנחנו יודעים למעל לשריר ולשומן, והיא יודעת להדפיס טונות ביום. טונות? טונות של בשר מתורבת ביום. בואו נעבור למדפסת השנייה, שזו השקה העולמית שלנו, שמדפיסה דג. אוקיי, פה זו מדפסת שמדפיסה מוצר שהוא מוכן לטיגון, מה שנקרא ready to cook. מכיל תאים אמיתיים, אנחנו מדפיסים בו בעצם פילה לוקוס. אין עוד חברה שיודעת לעשות דבר כזה. פעם ראשונה בעולם שדבר כזה קורה. אני אומר ככה עכשיו, מה? מה שראיתם עכשיו זה דג בלי דג, בשר בקר בלי בקר, עוד מעט חלב בלי חלב, פרה. זאת אומרת שבישראל